ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? אני מסתדר. אתה מסתדר בטח, כי יש לך מלא כסף בזמן האחרון, ואתה מחלק אותו לכולם. אחרי שחילקנו כסף מתימנה, אתמול, הכנסת אישרה באופן סופי את החוק להקמת הקרן שאליה יזרמו הכספים מתמלוגי הגז והנפט. מעבר לבשורה הטובה שיש בכך שבכלל אישרו את זה, בשורה טובה עוד יותר, שהחוק קובע שחלק מהרווחים שיצברו בקרן הזו יוקדשו גם לקידום מחקר ופיתוח באנרגיות מתחדשות. הקרן הזו אמורה לצבור לאורך השנים עשרות מיליארדי שקלים שהגיעו לפי מה שקבע ועדת שישינסקי מכל אותם רווחים שיהיו לחברות שמפיקות גז ונפט בישראל. הסכומים הגדולים באמת אמורים להתחיל לזרום מסוף העשור. החוק שהכינה הממשלה קבע שאת הרווחים מאותה קרן, כלומר את הריביות או רווחים אחרים שמנהלי השכילו להשיג, צריך להשקיע בתחומים חברתיים וכלכליים. הדבר הזה יצר תרומת אצל מספר חברי כנסת ובארגונים הסביבתיים שטענו שחייבים להשקיע את הכסף גם בפיתוח העתיד האנרגטי שלנו. דעת, הרבה אנשים נוטים להתייחס לגז הטבעי כמקור אנרגיה נקי. נכון שהגז הוא פחות מזהם מנפט או מפחם, אבל הוא ממש לא מקור נקי, והוא גם מקור מתכלה. כמו נפט, כששורפים אותו הוא פשוט נעלם. גם הכמות שלו באדמה היא מאוד מאוד מוגבלת. אז הטענה שהתקבלה בסופו של דבר שצריך לעודד מאותם כספים פיתוח של אנרגיות מתחדשות, כמו שמש, רוח, פיתוחים חדשים לחלוטין, שדעת העתיד הוא במימן ובדברים כאלה שהם לא מתקלים, שאפשר פשוט לחדש אותם ולחדש אותם ולחדש אותם, כדי שאלה יקרו וכדי שאלה יהיו יותר יעילים ויותר זולים בסופו של דבר. צריך להשקיע כסף במחקר וגם בהקמה שלהם, וזהו, זה באמת מה שהחליטה אתמול הכנסת. יפה מאוד, אז אנחנו נבדוק אם זה באמת יקרה, ואז אולי זה גם יהיה לנו יותר זול. נכון. עכשיו, אם אנחנו מדברים על אנרגיה נקייה, אני רוצה לספר לך שהיום אמור להתקיים בבגץ דיון בעתירה שהגישו מספר חברות שרוצות להקים מתקנים סולאריים, כלומר מתקנים לייצור חשמל מהשמש. עתירה שהם הגישו נגד המדינה. הן טענות שהמדינה מעכבת את הרישיונות שלהם בגלל איומים של עובדי חברת חשמל. באופן מפתיע, המדינה אומרת לבגץ, נכון, הם צודקים, תעזרו להם. הסיפור הזה הוא איזשהו תוצר לוואי של כל המאבקים על השינויים המבניים בחברת חשמל, החלטות של בית הדין לעבודה שאימצת טענת העובדים שלפיה אסור לעשות כרגע שום שינוי מבני במשק החשמל. גם המדינה חושבת שצריך לאפשר לפתח הקמת תחנות פרטיות, אם זה תחנות קונבנציונליות ואם זה תחנות מתחדשות. בית הדין לעבודה עצר את זה, אז המדינה אמרה לבג"ץ, תקשיב, הם צודקים, אנחנו לא נותנים להם רישיונות כי מאיימים עלינו. עכשיו נראה מה הבג"ץ יעשה. אוקיי, אז אנחנו נבדוק את הנושא הזה גם. נכון, ודבר אחרון, את זוכרת שאתמול דיברנו על חוק שקיות הניילון והאתל? אז שר הכלכלה בנט הגיש ערר על ההחלטה. הוא, בניגוד לכל השרים האחרים, חושב שההיטל הזה ישפיע על יוקר המחיה. הוא הגיש ערר, זה כמובן יעכב עכשיו את יישום החוק ויציאה לדרך שלו. נראה עכשיו באמת מתי זה יעלה לדיון במליאת הממשלה, ומה יצביעו שאר השרים, ואם אפשר יהיה לקדם את החוק הזה או לא. בוא נגיד שאם יש משהו טוב שאפשר להרוס אותו, אז למה לא לעשות את זה? ככה זה נראה. אמיר בן דוד, שיהיה לך המשך יום מצוין. וישקר. יאללה ביי.